מה המתחרים והקולגות שלכם מפרסמים ברשת? והאם אתם צריכים ללכת אליהם הביתה כדי לראות מה הם עושים? אז התשובה היא לא, כי אנחנו לא סטוקרים, אבל בשביל זה, כדי לדעת מה הם מפרסמים, אנחנו צריכים מחשב. שנתחיל? אז איך יודעים מה עושים המתחרים, הקולגות שלנו, ומה הם מפרסמים עכשיו? כמו שראיתם, נכנסתי למודעה ממש הראשונה, נכנסת לעמוד, לוחצת על אודות, שקיפות הדף, ולוחצת על הכפתור של השקיפות. אני מפה יכולה להיכנס אל ספריית המודעות, והופ, כאן תוכלו לראות את כל המודעות שהאוניברסיטה העברית מפרסמת. זה הרבה מודעות, לכל מודעה יש לרוב כמה גרסאות, תמונה של פיד, תמונה של סטורי, שינוי של הטקסט עצמו. כמו שאתם יכולים לראות, המודעה הזאת מתפרסמת בפייסבוק, באינסטגרם, ברשת החיפוש ובמסנג'ר. אם אנחנו נכנסים פנימה אל תוך התמונה, אנחנו ממש יכולים לראות מה היה השינוי. פה במקרה הזה השינוי הוא בין תמונת פיד ריבוע לתמונת סטורי אורך. אנחנו ממש יכולים לראות את כל האותיות הקטנות, מה הם בחרו שיהיה הכפתור, איזה טקסט ילווה אותו ליד, וזהו, איזה מגניב. רוצה לדעת טיפים נוספים? אל תשכחי לעקוב.